שלום לכולם, כאן יאיר ואיתי דור במוד ריוויו. שלום לכם. חברים, המיקרופון של דור קורה? עדיין מקולקל, המיקרופון של... כפי שאתם יודעים, הגענו אוי, סורי, הפסקתי בטעות השידור, סליחה חבר'ה, אני ממש מצטער. אז כן, בעצם התיבות עדיין לא גמורות, למרות שיש פה די הרבה, כי זה מאוד ענק. מה שאתם רואים למעלה, רמת חיים, אתם רואים, זה של בוס שאנחנו נראה לך בהמשך. אוקיי, אז זה לורד אוף דה רינגס מוד. ממש מדהים. אז נראה את זה לפי סדר. אז זה ההוביט. אם אתם לא רואים, יש לי דמג' אינדיקטור ומינימה. ההוביטים יכולים להיות שיכורים. כן. לא משנה, זה ההוביט הרגיל, זה הברמן ההוביט, וזה ההוביט השיכור. שיכור, שאתה יותר מדי יין. ואתם רואים, יש לו נוז'יה. אז זה האלף הרגיל, האלף הלוחם, הלורד האלפים. האביר על הסוס הלבן. זה לורד האלפים. והחרבות שלהם זוהרות כשיש אויבים קרובים. אז אתם תבינו למה עוד מעט. זה הגמד הראשון, הגמד החופר, הגמד המנהיג. נו. אני צריך לרוץ את זה, רק שתדע. זה הגמד זורק הגרזנים בגום קשת, וזה הגמד הלוחם. אוקיי, אז זה גונדור ארצ'ר. אני תמיד מחזיקים את זה ככה פשוט, זה פשוט מוזר. אז זה גונדור ארצ'ר. האמת ששכחתי להגיד את החיים, אבל בערך לאלפים יש 22, להוביטים 16, לגמדים 18, כן. אז 20 לבבות, רואים. אז זה הרוכב על הסוס, הגונדור של הסוס, קשת על הסוס, וזה על הסוס. וזה עוד אחד על הסוס. אוקיי, זה של היער, זה אלפים גם. לא, זה אלפים, אחי, זה אלפים. זה מי שמחליף אתכם את חפצים, זה הלוחם. אוקיי, אז זה המפקד שלה, הוא מגן על כל ההוביטים. מי זה? וזה בעצם השריף, וזה העוזר שלו. שריף שרוכב על סוס, זה העוזר שלו. זה איירון גולמים. זה איירון גולמים. איירון גולמים. כן, אם אתם לא יודעים, האיירון גולמים הם מופיעים כל סרטון שלנו. אנחנו פשוט אוהבים אותו, אנחנו צריכים לתת להם שמות. טוב, עכשיו בואו נחליף גיימודור כי זה קצת מסוכן. יאללה. אוקיי, אז אנחנו בעצם עוברים לצד האפל של המפה. קודם כל נתחיל בסארון. 200 לבבות, הוא מחיה את עצמו כל שנייה בחיים אחד. מה, יש לו 200 לבבות? כן, יש לו 200 לבבות. ויש לו את הסימן של הבוס. אז הוא כאילו כמו האנדרגון. אני לא יודע כמה לבבות של האנדרגון, אבל הוא ממש חזק. זה הווארג, שהוא סוג של דוב כזה, אתם יודעים. וכמה חיים יש לו? יש לו 18. לזה יש 16, כי זה האורג, זה הטרול. כן, הם ממש גבוהים. אבל הם נשרפים בבוקר, בגלל זה אני שם. זה לא נשרף בבוקר, אני סתם שמתי את זה כי רציתי לשים מישהו אחר שלו. כמה חיים יש לטרול הזה? 40 חיים, אבל הוא נשרף בבוקר, אז יש לכם יתרון עליו. הוא נשרף בבוקר, הוא לא תפגשו אותו בבוקר. אז זה, הוא אורק, בעצם לא אורג, זה אורג, הוא יותר קטן מהאורג. אורק ואורק, נזכרו את זה, זה קצת מבלבל, אוקיי. אז אורק, יש להם הרבה יותר חיים, הם הרבה יותר גבוהים, וזה המחליף, יש לו סקין מועלת. אוקיי, זה כזה שמדליק פצצות, זה אורק, אני אגיד את זה ברור. זה האורק עם הקרוסבו, וזה האורק הלוחם, זה הכריש המפחיד הזה, יש לו 24 חיים. הוא ענק או קטן, תלוי. זה גם כזה, זה אורג בעצם שמדליק פצצות, לא אורג. זה האולוג' היי, שזה האורג הכי גדול, זה האורג הכי גדול. זה האורג, זה גם אורג. זה הווארג המתפוצץ, זה כאילו מחבל מתאבד כזה, אתם יודעים. ואיירון גולמים. ייי, עכשיו נעבור לכמה מבנים, יאללה דור בוא. טוב, ברגע שנתרחק מהם פשוט נשים גיימוד סובייבל כי... כן, הם מפחידים אותי. יאללה בוא. ויש לי נשק נגדם, זה המטה שהכי אהוב עליי. טוב. זה פוגע רק ברעים, זה לא פוגע בטובים, אז אוקיי. אז בוא ניכנס, זה הבית של ההוביטים. אתה לא בגיימוד 0? אני בגיימוד 0. אוקיי. זה הבית של ההוביטים. תגידו שלום. זה ממש יפה, זה עשוי מכל זה, יש להם פה ספרייה עם לוט ממש גבוה שזה כאילו חפצים, חדר שינה נחמד. בדרך כלל יש פה הוביטים, אבל אתם ראיתם אותם, אז לא היה חשוב צורך. אז החדר האחורי הכי טוב, כאילו, תסתכלו איזה תנור מדהים, אתם יכולים לחמם 9 דברים שונים במכה. זה הכי טוב. ויש פה עוגת פאי.
זה החדר הכי טוב, יש פה... כן, אפשר לאכול בבית פאי. לאכול? זה רעיל. לאכול לא. סתם, זה כן, אתה יכול לאכול. זה ממש רעיל. וזה החדר... הנה, הנה. היא נשואה בגלל הטבעת ההובית שלה. זה או חדר האוכל שלהם. רואים? יש פה תותים כאלה על וחסה. ככה נראים הוביטים, וזה ההוביט התינוק. יש להם 16 חיים, הם מאוד ידידותיים, ורק השרפים נלחמים האמת. אוקיי. אז בוא נצא, שתוק אתה. אתה סוגר את הדלתות. אני סוגר. אוקיי. טוב, סגרתי. אוקיי, זה הבר של ההוביטים, Welcome to the horse. תיזהרו, יש שם שיכורים. הם שיכורים. הם שיכורים. יש פה שיכורים, הוביטים רגילים, הוביט ברמן, ויש פה כאלה שמעשנים. איפה רבע? יש פה כמה כאלה שמעשנים כאילו. סגר, הוא מעשן. אנחנו נראה לכם את זה בפרק הבא כאילו, כי אנחנו עושים שתי חלקים, כאילו זה מאוד ענק. זה המכלי בירה. הנה, יש לי כרגע. דור, בוא נשתכר, רוצה? יאללה. רגע, חכה, אני רק אלך לגמרי, אביא לנו חלב. תביא לי קצת בירות. אני אביא לנו חלב כי זה מסוכן. יאללה. קח חלב. תביא. מה אני עושה עם זה? קח, תשתה. ואני אשתה, לא אורק. כן, אני אשתה את זה. אז, אתם מקבלים סטרנג. בזה של ההוביטים. אז שווה. ויש כאלה שמקבלים נוז'יה והכל, הנה רואים, הוא עם נוז'יה כי הוא שותה משקה צהוב. אז אני אקח את זה. אפשר להרוג אותו? לא, אל תהרוג אותו. למה, הוא הפסיק אותי? לא, הם פשוט קשה, הנה אני אקח את זה של האורגים. דור, קח כזה של האורגים. זה יותר טוב? אני לא יודע, אוי. זה... כן, זה... כמה חזק הוא? איזה טעים זה? כן, זה כאילו פוגע בך כזה. אך! אני באתי חיים עכשיו מאחד הזה שלו. אל תשתה את האורקים, אל תשתה את האורקים. אני לא אוהב אתכם, אני לוקח מינק. יופי. בואו נזרוק את זה, יש להם פה פח. כן, יש פה גם עוד מאכלים. רגע, אוקיי. יש פה גם... זה שרת לא לן. כמו שדור אוהב להגיד. כן, זה לא שרת לן, זה שרת רבים. זה המשתנות נראה לי. שיאיר יעבור לבית כביכול, אז נוכל... אוקיי, יאללה, זמן. אני בורח. אוקיי, דור, בא לך לעשות פיקניק איתי? כן, יאללה. כן, הנה בוא, הנה פיקניק. הנה פיקניק. אני ודור יושבים בפיקניק. טוב, זה עוד מבנה... חתיכת שמן! וכי אתם יכולים לאכול מהצלחות. חתיכת שמן, מה? יאללה. זה בתים שיהיו מתחת לאדמה, גמדים, אתם יודעים, תסתכלו. יש פה יש הרבה בשר במקרה. וגם חלקים מתת קרקעיים. פה למשל יש את החדר העבודה של הגמדים. זה מישהו רובוט כזה. לא, זה גמדים אחי. אתה לא מבין אותם, הנה, זה גמד. פה זה החדר שינה שלהם. יאללה, סיימנו, בוא נצא מהר. זה כן, זה דלתות מוסרות כאלה, אתם תראו ממש צריכים להיות גאונים. נסגור. טוב, זה המכרה, עוד לא בדקנו אותו, אבל אנחנו בודקים עכשיו, יאללה. עכשיו אני בודק. יאללה, בוא נראה. אין לא. תיזהר, יש פה קריפר. איפה אתה רואה קריפר? נראה לי שכן. אין פה קריפר? טוב. המבנה זה מכרה תת-קרקעי, כאילו, אמור להיות פה זה דלת סודית, לא? דלת סודית. אין פה דלת סודית, זו אותך, יאללה בוא נעלה למעלה. אין, אני חוקר את המקומות האלה שנים, אני אף פעם לא מצאתי דלת סודית. אין. אז מה יש פה בעצם? וואלה! שנפלתי עליך. כלום? כלום. כמו שאתם רואים עדיין יש לי את הדמג' אינדיקטור אימא'לה, יש לי פחד גבוהים. יאללה בוא כבר! טוב, זה הדורף טאוור, אבל הוא לא נבנה טוב בגלל שיש הגבלת גובה במפות האלה. אתם יודעים, דורף טאוור, כאילו, יש פה הרבה דורפים לוחמים, גמדים לוחמים פשוט. רגע, לג, אוקיי, סליחה, יאללה. יש פה פרנסים של גמדים, מקומות של זה, כאילו, אם אני צמא, אז אני פשוט עושה ככה. אני פשוט ממלא לי קצת שתייה. טוב, זה אמור להיות אחד הקומות, כאילו, אבל זה ממש גבוה. רואים, אתם יכולים למצוא פה אוכל, קצת בירה, טורצ'ים, כלי נשק, שזה הכי חשוב בעולם, כלי נשק. ממש קל להשיג במוד הזה כלי נשק, כאילו. יאללה, בוא נהיה קצת על הגג. אל תקפוץ מהגג עכשיו, מה אתה סתום? לא. טוב. אז אני הולך עכשיו זה אמור להיות בית אלפים כזה על עץ. איפה אתה? זה ממש מסכן. בוא, בסדר שני, אנחנו בכיוון הזה ממשיכים, תמיד ימינה. פה, יא סתום! לא רק לשנות את הטיים, כדי שלא נתקל בבעיה רעה. טוב, יאללה. זה בית העץ, אתם רואים זה אלף, ועוד דבר אחד שאתם לא יודעים עליו,
שהוא יכול לדבר איתכם. Welcome to your wooden realm. Welcome to land the elephant king. בקיצור, עזבו אותו, הוא פשוט אומר דברים סתומים. אתם יכולים לראות את התמונות היפות שלו של קשת שאתם יכולים אין פה לקחת. כלום, בקושי יש פה. ויש פה מזון, שולחן עבודה גולם בה. תראה את המח שלי? וחדר שינה. מה? מה זה? הפחית הקטנה של הקולה. כן. לא, בעצם לא. סליחה שאמרתי לא. זה המרפסת. אני לא יודע לאיפה זה הולך. דור, איפה אתה? איפה אתה? אני יצאתי מהבית כבר, איפה אתה? אז תגיד. נו בוא כבר, אתה הורס את הסרטון. זה מבצר מאלפי הסוסים. אני הורס. הנה, תסתכל. יש פה הרבה... בקיצור, אתם תמיד... הדבר היחיד שיש פה זה הרבה רגע, אני סוסים. יכול לעלות על הסוסים האלה? כן, אתה יכול לעלות על הסוסים מה האלה. יקרה לי? אתה יכול הם מולפים, כי אתה יכול לאלף אותם כאילו. אבל עזוב אותך. טוב, יש להם תיבות פה, אתם יודעים, עוד אוכל, אבל הפעם סדלים, כי הם בעצם מפוסים חדר. וחזרנו, הקריסה שלי הייתה טרגית מאוד. אחרי דור עודף איזה חייל ואני אותה מראה. רגע. טוב, הנה רואים קומה שנייה בדיוק אותו דבר. סתם מבצר כזה נחמד. קח, איפה אתה? הנה אתה, אני בא לעזור לך. בוא אליי, אני ארביץ לו. בוא לפה, מכוער, מה אתה מכיר את החבר שלי? בוא, אתה רוצה מכות? הנה, הרגתי אותו. איבדתי 5 נקודות. אני חייב אוכל. קח תשתה. זה יעזור לי בכלל? לא, אל תשתה. קיבלת נוזיה? קיבלתי אוכל. נוזיה. בוא, אני אקח אותך למקום... אין לך... רק כוס חלב שלך, דור. מה? כוס חלב. לא. אתה אידיוט. מה זה? מסתובב לי המסך. כן, זה הנוזיה, זה בלבול כזה. רואים, יש פה עוד אוכל, כאילו... אוכל. אני אקח את זה. אני אשמור את זה. תגידי, מה אתה עושה? למה אתה מבוקר? כן, זה מגדל השמירה שלו, של החמוד הזה. עוד אוכל, הנה, קח מהטבע הזאת, יש פה עוד אוכל. יש פה שולחן עבודה, חציר, כאילו מאלפי הסוסים, אתם יודעים. טוב, אז זה המשתה. משתה. כן, זה המשתה. איפה אתה? אני בבניין ליד, הבניין הענק ליד, כן, בוא. זה המשתה. משתה גונדור. או רוען, אני עדיין לא זוכר. אתה פשוט יכול לקחת להם דברים, כאילו. להרוס את הצלחת ולקחת להם דברים. אני מצטער שהראיתי את הצלחת כאן. טוב, אני אשמור את התפוח הזה, אני גנב תפוחים. אני גנב תגיד. כל מה שיש פה זה... תפסיק לגנוב, אבל תחזיר את הצלחות, שהם לא ישימו לב. טוב, רגע, למה? מה אני אתה יכול לשים כל אוכל של מיינקראפט גם מעמוד וגם לא מעמוד, הם יהרגו אותך. זהו, הנה, בבקשה. טוב. אוקיי, אז סיימנו את אלה, מהר דור תחליף גיימוד. למה? מה קרה? זה אימא'לה. זה כל המבנים הטובים, הולכים עכשיו למבנים המרושעים. המרושעים שהם ירביצו לנו אם אנחנו נתקרב לדרך. כן. כן, זה גם עושה ספאון של כל מיני מפלצות, של כל מיני חברים, אוקיי. זה המגדל של סארון. יש פה, אתם יודעים, את האורקים. שלום אורקים. בגלל זה נכנסתי לפה וזה, כי אני טוב לב. אני פשוט טוב לב מדי. אוקיי, זה עולה עוד למעלה, אבל זה... יש הגבלת גובה בשרת הזה. אבל אנחנו נשתדל להראות לכם את זה כמה שיותר. אז הנה עוד קרוספו וזה... האמת שאנחנו נראה לכם את כל מינים הגבוהים בחלק 2. כן. כי אז זה יעבוד, כי אנחנו נעשה את חלק 2 אחרת. אחרת. שיהיה זמן. מהר, כי אין לנו זמן. אוקיי, אז זה כל המבנים. זה כל הדברים החשובים. עשינו את זה ממש מהר. אוי, שכחנו להראות את השורה השנייה. ממש. אוקיי, ממש. אוקיי, תוריד גיימון. אם הוריד. טוב, תכנס. כן. זאת הנפחייה. יאללה. יש פה איזה נפח שהוא מחליף איתכם דברים כאילו. אבל למה הוא לא רוצה לתת לי... ואל תיכנסו דרך הערובה שלו אף פעם. אתם תפלו פשוט ללבה. כן. זה לא נעים. אני ניסיתי וזה לא גם נגמר אני יפה. ניסיתי. טוב, זה כל הגונדור, מגדל שמירה שלהם. אתם רואים, אתם פשוט מדליקים את זה עם נראה לי מצית או משהו, וזה מסמן כאילו כן, זה מסמן משהו. לעמים אחרים, והרגע הפלתי כמה. לפתוח במלחמה אני חושב. לא, זה מסמן על האזעקות, כאילו, כמו שלאלפים יש את המקלות. אוקיי. אז זה המבצר הגדול שלהם. אתם יודעים, עדיין, הם פשוט אוהבים לחגוג עם בירה, אז יש פה הרבה בירה. אתם תפסו במוד הזה הרבה בירה. יש פה אפילו שריון, חניתות. הדור אתה לא לוקח כלום, אל תהיה כזה. אתם יכולים לצאת לבקדור, אבל קודם כל בואו נעלה עד למעלה. מרפסת יפה, וסתכלו, הנה, זה הדלת האחורית.
הוא לובש שריון של חייל גונדור. כן. זה כי בגדת ברוהן ותקפת חייל שלהם. נכון. אתה מצטרף לגונדור. כן. טוב, אז בעצם במבצר הענק הזה יהיה גם חלק אחורי של הדלקת אש, כמו שראיתם במגדל. אתה חייב להפסיק להכות אותם. הם לא מרוצים לי אבל... זה כי... פשוט... זה הקפטן. חלק מהם אי אפשר כאילו... תפסיק הוא מרביץ לך עכשיו, הוא מרביץ לך. לא, רגע, אני אשים גונדור והוא לא מרביץ. אתה רואה? הוא מרביץ לך. הוא מרביץ לך. אימא'לה. הוא שובר אותך. הוא שובר אותך. הוא שובר אותך. יא מגעיל. הרגתי אותו. החייל שלו תוקף אותי. התחלנו מלחמה. נו די דור, תעזור לי. תתקמפר. זהר, כדור. בום. אוקיי, זה אנשים קרוב אליי. התחלנו מלחמה. אין לנו חיים, תאכל תפוח. יש לי חיים. גנבת גם אתה, יא מכוער, נו. גנבתי מלא אוכל. כן. תגיד. אני אתגנב. יאללה. אני אתגנב ואקח כלי נשק. יש פה קצת... רגע, דור, קח כלי נשק. תגן על עצמך. תודה רבה. אימא'לה. הם תוקפים אותנו, שיפ. מי תוקף? הם תוקפים אותנו. מלחמה! כאילו, הכרזנו מלחמה? הכרזנו מלחמה, יא סתום. למה? כי הכנו את המנהיג שלהם? כן, תקפת את המנהיג, יא סתום. אולי בגלל שהרגנו אותו? כן. לא, לסגת. אנחנו צריכים לצבור כוחות. תצילו, אני הולך לאיפה שהמשוגעים. אני הולך לשתות שיקוי. שנייה. איפה אתה? אוקיי. איפה אתה? קיבלתי סטרנג. רגע, אבל... בוא, יא מכוער. אבל יאיר, למה זה קרה לנו? לתקוף! יאיר, למה הם תקפו אותנו? לתקוף! למה? כי הכרזנו מלחמה? הכרזנו סוג של מלחמה עליהם. למה? זהו, אני בורח. ריטריט! דור, תזרוק את החנית שלך. לא על ההוביטים. תברח למחסן הנשק. צילו. תברח מהר למחסן הנשק, בוא ניקח קח שריון. אני לוקח, אמא לב. נשק. איפה יש פה נשק? לא, הם תוקפים אותנו, נו. אני לקחתי נשק. לא. איפה הם? הנה. תקוף אותם! איפה הם? הם נסוגים אחרי... וואי. לא, הם ירו עלינו משם מהמוד ריוויו. לתקוף אותם! רגע, תתקף אותם? אוקיי. שחק אותה. תקוף אותם! תקוף אותם! הם נרגעו? כן, הם נרגעו. לא, הם תוקפים אותי. הוא זורק לה את החנית שלו. אוי, זה כואב אחי, זה כואב. אתה חייב להרגיע. תרצח אותם. אני עוזר לך. דימה, רגע. תאכל חנית אתה שם. פאק, פגיעה בול. לא הרמתי את החנית שלו. זה שיש לי עוד נשק. ריטריט. דימה עתק, דיפידם. דור, אני בא לעזור לך. תרביץ לו, בוא נרצוח אותם. הוא לא יתקוף אותי, יאללה. לתקוף! כוון! הם לא נורמליים. טק, פגעתי בו. יש לו פטיש! תרחק! למה אתה תוקף את ההוביטים? לא יודע, הם אפילו לא... לעוף ממני! אמא, הוא מרביץ לי. נו תברח! לסגת! לא לסגת, לכם בהם! זה הקטע המצחיק של הפרק, אני לא חשבתי שזה באמת יקרה. דור, יא סתום! החלטתי את החנית שלי, כוס. תהרוג אותם. נו דור! תהרוג אותו, בוא תעזור לי. תעזור לי אתה, רודף אחריי בשביל פטיש. אימא'לה. הנה, הורדתי אותו. אתה לא רואה? תעזור לי! רגע. הנה הורדתי אותו, זה אלוף. אתה רואה אותי בכלל? כן. אתה רואה? איזה קרב מדהים זה היה, נכון דור? אתה רואה את החצים? אתה רואה אותי? רגע, קח תשתה משהו. תסתכל, אני לרוץ בחצי. קח תשתה משהו לניצחון, מוכן? יאללה. יאללה, שתה. רגע. חיים. חיים, שתיתי, יאללה. ניצחנו! ניצחנו, עכשיו נכריז מלחמה עליהם. למה להוביטים? ההוביטים לא נלחמים, סתום. אוקיי. עזור אותך, נלחם...
זרקתי את מה קרה? אני צריך לזה. אוקיי, יאללה, ניצחנו. ניצחנו! זה סוף הפרק, פעם הבאה נילחם בעוד קבוצה כזאת נראה לי. דור יא סתום, תחזיר את כל הדברים לתיבה הזאת, יאללה. לא, בוא נחזיר את כל הדברים לתיבה ההיא. שהוצאנו ממנה אותם, יאללה בוא. קדימה. אחי, כמה כלי נשק הם מפילים לנו? כן. סתם בלי. עוד אחד! למה אתה מביא אותו אליי? אני לא מצ... דור, זוז! לא, רציתי לפגוע במחנית. אוקיי. זה מגניב. איזה החניתות זה הכי מגניב לדעתי, זה כאילו זה כאילו... צ'ק, פגע בעץ. תסתכלו. ואז אתה תופס את זה. דור לקח לי! די, לא, אל תזרוק עליי. נו, הם יורים עליי. אם אנחנו אויבים של גונדור, אנחנו אויבים של כולם, אז תתחבא מאחורי הצ'סטים. לא! תחזיר את הכלי נשק. למה? כי אנחנו צריכים לסיים את הפרק, מה יש לך? טוב, זה נראה לי סוף הפרק. אם אתם רוצים שנעשה כאלה קרבות, כאילו שנינו על צבא שלם, אז תגידו רק ותרשמו תגובות, כי זה היה הקטע הכי מצחיק בחיים שלי. ואם נגיע ל100 צפיות נעשה אפילו סדרה, אתם יודעים מה? לא יעשה זרום! תברח. אני אעלת אותם. בוא, יש פה עץ. אוי, הרג אותי. לא. איפה אתה משתגר? פה? יאללה, הרגת אותי, נו. פה ליד, הנה. כן, אני יודע. תעבור גיימונד וזהו, יאללה, נגמר הפרק. ביי.